תעשו, זה לתת לי לעבור, מה זה צריך להיות? איפה הייתם, איפה הייתם? שקט מוחלט. ילדים, תכירו את הלהקה שלי. זה דו. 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 זה רי. זה מי. זה פא. זה סול. וזה לה. וואי, מה זה? איפה סי? איפה סי? איפה סי? מה זה צריך להיות? איפה סי? מישהו ראה את סי, אני לא יודע. סליחה, לא מצאתי חנייה. לא מצאת חנייה? תתביישו לכם, להקה. תקשיבו לי היטב. כשאתם באים להופעה, לבוא שעה קודם ולחפש חנייה. בסדר? בסדר גמור. אז מחיאות כפיים ללהקה שלי, ובואו נתחיל בבקשה. מוכנים? נתחיל בשיעור הראשון. מקום מצוין להתחיל. כשקוראים מתחילים מאלף בן, כששרים מתחילים מדורני, דורני. שלושה תווין ראשונים וטובים, דורני, דורני. ועכשיו תנסו ביחד איתי. סי, מוכנים? קדימה. וואו! הוא דוב, אולי דובה, הוא ריח של עוגה. כל מי שבסביבה, שפה יפה מאוד, הוא דק במצולה, הוא שיר ללא מילה, הוא שיח חגיגה, ומשם חוזרים ל... הוא דוב, אולי דובה, הוא ריח של עוגה. כל מי שבסביבה, שפה יפה מאוד, הוא דק במצולה, הוא שיר ללא מילה, הוא שיח חגיגה, ומשם חוזרים ל... ועכשיו כולם תחזרו אחריי, זה מאוד מאוד קל כל התווין האלה. קדימה אחריי. דומימי מסתולצור רפפה לסיסי. למדתם את התווין, דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי.